אוקיי, one heart, two heart, four heart. בואו נסתכל, יש לנו את 5 הארטים, יש לנו מפסיד אחד בספייד, פוטנציאל מפסיד אחד בדיימונד ומפסיד אחד בקלאב. אז מה הסכנה? הסכנה זה הדיימונד. אני עדיין צריך לחתוך דיימונד אחד והם כבר מתחילים להוציא לנו את האופציה. אז איך נוודא את האפשרות הזאת? בואו נראה. אם הם עכשיו עושים הארט ואני מנסה פינס דיימונד, ואז הם עושים הארט ואז אני עושה אייס דיימונד, ואז אני צריך לעבור אליי בשביל לחתוך את האחרון, אבל אין לי אסים. אז הם יקחו עוד אחד ואני אאבד שליטה. אז אני יכול להבטיח את ההצלחה שלי בלשחק אייס דיימונד ולהפסיד מיד קווין דיימונד, כי יש לי בעיית מעברים. שימו לב, מלא פעמים אם יש בעיית מעברים צריך למצוא חלופה, להקריב לקיחה או משהו כזה. אז בגלל שהובילו הארט, אני מפחד שימשיכו את זה. אז מיד ניקח ועם האייס דיימונד ומיד נאפשר לנו את היכולת לחתוך את הבא בתור, את ה4 דיימונד. כן? ועכשיו ניקח את הסדרה שהכי פחות סיכוי שיחתכו לי. אני יודע על 7 קלאבים ועל 6 ספיידים, אז נשחק ספייד. כי את זה יש להם יותר. ועכשיו נמשוך את שאר השליטים. עכשיו נשחק את הקלאב, חוץ מאחד כדי לא לאבד שליטה וכן הלאה. והשאר שלי, ככה גם אם ממשיכים את הדיימונד, אני חותך והשאר שלי.